אותי ואני לקוחה של רמי מזה 13 שנים. יש לי הזדמנות נהדרת להודות לספר שהוא שילוב של אדם אנושי, סבלני, סובלני, ובעל יכולת להבין שיגעון של כל אישה ואישה. אני לא מתביישת להודות שאני לקוחה קשה, וזה בלשון המעטה. כשאני רוצה לפרגן לעצמי, אני מגיעה לרמי, והוא עם הסבלנות שלו, היצירתיות שלו, וגם ההומור שלו, מתאים לי את הראש, הצבע והתסרוקת שאני רוצה. ויש לי כאן דוגמה לשיער שלי, הדוגמה הזאת היא בת יומיים. כשאני מגיעה לרמי, אני מרגישה שאני מגיעה לבית של המשפחה השנייה שלי. שמי איתה, הייתי רוצה לספר לכם על הספר שלי, רמי מזרחי. אתם רואים את השיער היפה הזה? זה רמי מזרחי, בחיפה, ברחוב הלל. הייתי רוצה להודות לו על כל השירות הטוב שלו, אפילו מאילת הייתי באה אליו. לא משנה איפה אני אגור, אני תמיד אבוא אליו, על השירות החם, על האדיבות, על האכפתיות. כדאי. היי, אני לקוחה של רמי כבר 8 שנים. אני באתי אליו גם כשגרתי בירושלים וגם כשגרתי בתל אביב, כל הדרך למספרה המעולה שלו בחיפה. רמי הוא אחד הספרים הכי מקצועיים שיצא לי להכיר אי פעם, וחוץ מזה שהוא בן אדם מקסים וחם ותמיד מקדיש לכל הכוח את הזמן ואת הקשב, ובאמת באמת פשוט כיף לבוא ולפגוש כזה בן אדם ולקבל את הטיפול ואת התספורת הכי טובים שיש. שלום, השם שלי הוא פיצירון. אני לקוחה של רמי מזרחי הספר בהרבה שנים. אני עובדת כמרצה באוניברסיטת חיפה, והסתפרתי במקומות שונים עד שהגעתי לרמי. אני אצל רמי הרבה שנים, אני חושבת שקרוב ל-15 שנים או משהו כזה, ואני מאוד מרוצה, אני לקוחה מרוצה. אני רוצה לספר לכם קצת על רמי. רמי הוא בן אדם מאוד צנוע, הוא ספר בחסד. הוא יודע להיות שקט כשהלקוחה במצב רוח לא טוב היום. הוא יודע לתמוך, הוא יודע לפנק. יש לו יכולת נהדרת לשנות ולגוון, כשספרים אחרים לא מסוגלים, הרבה פעמים הם ננעלים על התסרוקת או הצבע שהם התאימו לאישה בפעם הראשונה או השנייה. ואני מאוד מעריכה את רמי על כך. אני זוכה ממנו ליחס נהדר. אני מאוד ממליצה לכם בנות לבוא ולהתרשם, גם לכם הבנים. בואו ותתרשמו. אני רוצה להודות לך רמי על שירות נהדר. אני לא הולכת לשום מקום, אבל אני חושבת שמדי פעם מגיע להגיד תודה רבה על מה שהיה עד היום, ובהחלט אני בטוחה שיקרה גם בעתיד. תבואו לרמי ותראו איזה ספר גדול. אני שירי, לקוחה מרוצה ומאושרת של רמי מזרחי, הספר הכי 10 שהכרתי ועברתי הרבה. נכון שהשיער עכשיו בהזנחה, אבל תמיד מקבלים שירות חם, מהיר, מקסים מכל הלב, לקלוע בול הרצון ולמה שרוצים, ממש הפך להיות דמות חשובה בחיים שלי. באמת, הרבה ספרים צריכים ללמוד ממנו על מתן שירות ועל המקצועיות והעדיפות, ובאמת 10 של ספר. אוהבת אותך רמי.